שהתחלתי שאולי אפסיד אוזניכם לעד מפה יעיד שאולי מתמיד אז אמצע מילותיי בשירי יתחיל סוף סוף ויהיה לו טעם אז אשתדל לא לשכוח את עצמי ועצור אותי מיני סחף בתוך מנגינה ומקצב שעדיין חסרים מהות ומעט כאב מי הסמכות שאליו מגיעים ומי צוענות הוא פותר חסך חשוב האם יש לו מען הוא צפה כמהות זה ריצ'ר בנסון פי-אש-טו הנדון הדחוף הוא שירי הברור וחסר משמעות וגם אופק עתידי ענה תשובתך ממני אבך זה כבר בית שלישי, ממנו אין תשובה, זה פשוט אסון איך אסתדר לבדי ומוכי, הוא רק ואין בו שמץ של רעיון תכף הכל ייגמר על אליי, זמום מבקריי כי שירי איננו שיר, בקושי זרזיר לכבוד צפה כמהות זה ריצ'ר בנסון, פי-אש-טו אדון הדחוף הוא שירי הברור, חסר משמעות תשובתך, אני כשפחתך זוהי הודעה מוקלטת, קראתי את מכתבך ואימא שלך אל תבקש ממני להציל לך את הקריירה אני משפחתי בברכה בריביירה לכבוד ספק המהות זה ריצ'רד בנסון פי-אש-טו הנדון הדחוף הוא שירי הברור, חסר משמעות וגם אופק עתידי אהיה לך ספה גם סמרטוט רצפה ובכן מצטער אך יצאתי דביל ולא אמרתי כלום עד הקור ציון